לכל אחד מאיתנו יש עולג אחד קטן עמוק בפנים. לכל אחד מאיתנו יש עולג אחד קטן עמוק בפנים. אולג יושב בפינה, שלושה ילדים צוחקים שיצחקו אומר בליבו, אחד ממורית התחתונים מקרב לאולג את הישבן, צמוד אל הפנים. אולג לא זז ממקומו, המורה נכנסת לכיתה, רואה את מה שנעשה ומגרשת את השלושה. מדוע לא עשית דבר? אולג מביט בה בשתיקה. מדוע לא קראת לעזרה? עיניו הכחולות שוטות אל תוך עולמה, מבטו החודר והקר, מעלה בזיכרון מעבר, ובעלה פתאום איתי צורחת, עולג הטעות מוזלם. עולג יושב בחדרו, מופוץ ענו וקטן, מילם בתוך הכיסא ששייך לאביב האלמן. הוא מחזיק בתמונה מאוסגר, נץ כבד עבה בישן. האב ניגש אל החדר ונכנס בעולג הקטן. מתי תצא לשחק? עולג מביטו בשתיקה. מתי תלך לחבר? פנה בחברות חתומות אלו הבאה. אז לקח את התמונה, היא לא תחזור מעולם המתים, זרק אותה לרצפה, התמונה הייתה בצרסים. עולג הביט באביב, מבטו החודר והקר, הזכיר לאב את אשתו ואת האבל שלא נגמר, לפתע צרח וחוסר אונים מעורער. עולג הטהור מוזלם, יושב על ספסל, יום גשום ואפלולי, מתיישבת לידו נערה, בת קילו עם שיער אדמוני. אתה מוכר לי מהאזור, מהבניין האפור הפינתי. עולג מביט בה בשתיקה, יצא לרבו אל ביתה, ישבו אל ביתתה בחדרה, היא ניחה את ידו על שדה. תיגע בי, היא אומרת. היא בוחרת את ידו השנייה, עבור לתוך הלבדה. נעים לך, היא שואלת. פניו כפות ומעיניו משתקף מבטה. רם חזק נשמע וברק העיר את החדר. עולג ניגש אל החלון וקפץ אל העולם שמעבר. הנערה צעקה אל החושר ובך נגמר. עולג האב, המורה והנערה עמדו לי בקבר. הוא היה שונה מהעדר, היה שונה מהיתר. שלושתם מלמלו מלמלו.